כל הגברים להוריד חולצות לאט לאט ולפי הסדר. פזר את ההפגנה, לא קרה פה כלום. פזר, פזר! אחי, עד שלנו חזר. מה עם הבחור הזה שלך? מה איתו? זה מחבל חתיך? אלה השותפים שלי, זה יאלי, זאת לולו, וזה... אני אשרף. תל אביב, אשרף, אשרף, תל אביב. אז ככה יהודים מתנשקים? אז ככה הרופים מסתיינים. ברח משם, אין לו אישור שיהיה פה, אם תופסים אותו, הוא אף לכלב וישר מחזירים אותו. זה בעצם מרוח פוליטי. אני ממש אוהב את תל אביב, חבל שכל מסביב פה כזה חרא. באמת, אולי מישהו מכם מכיר איזשהו פלסטיני נחמד שיכול לבוא למפגשים שלנו, זה יעזור. מה? רציתי לדבר איתך על אופציה לכתבה. חשבתי איך נראה תל אביב כאילו מנקודת המבט של הפלסטיני וזה. זה יאללה, מצטער, אני צריך... נעלם. נזלו תל אביב, יאללה ניר, יעתיקו לעבי. Now I'm free, morning.